רשת א', כל ישראל. רשת א' משדרת ברוב חלקי הארץ ב-AM, בתדרים 576 ו-1458. רשת א', כל ישראל. בין המבחינות ובין השורות. מדע וחברה בעיתונות העולם. עורך ומגיש הדוקטור יצחק נוי. בוקר טוב, מאזינות ומאזינים, יום שישי קצר וטוב לכולנו. אנחנו מקווים שיהיה טוב וימשיך להיות שקט. הרבה עיתונים מהמתחתנו בעדיבות רשת סטימצקי, ואני רוצה לפתוח בהמלצה, בעצם נדייק שתי המלצות, אחת על חוברת מיוחדת, מה שנקרא Special Issue, לשנת 2003 של Newsweek. וזו חוברת שמחזיקה למעלה מ-100 עמודים, והיא כורכת בתוכה, היא מחזיקה כמה וכמה מאמרים חשובים מאוד, מחולקת לפרקים, הכוח האמריקני, American Power, העולם האסלאמי, עסקים וכן הלאה. ויש כאן מאמרים שנכתבים על ידי חשובי הוגי הדעות במערב היום. למשל, המאמר שמופיע בעמוד 24, Asymmetric War, מלחמה לא סימטרית, לא מאוזנת, שכתב בשביל הגיליון הזה אדוארד לוטווק, שהוא אחד מהאנליסטים, אחד מהפרשנים הצבאיים החשובים ביותר שפועלים היום בוושינגטון, או שבו הוא אומר שלכל אורך ההיסטוריה, אין כאן דבר חדש, אבל לכל אורך ההיסטוריה, כוחות קטנים תמיד הצליחו לפצוע ולהכאיב, אפילו להכאיב מאוד, לכוחות עצומים ואדירים. מה שקורה היום, אנחנו נדבר על זה בהמשך, יש לנו עוד כמה וכמה דברים, למשל, המאמרו של ארתור סלסינג'ר ג'וניור, שהוא גם אחד מהוגי הדעות החשובים ביותר, והתחיל את הקריירה שלו עוד באדמיניסטרציה של קנדי, שהוא טוען שזוהי מסורת אמריקנית ומסורת מבורכת לנהל ויכוח ציבורי בעד ובנגד ערב מלחמה. ואנחנו, לא נעים להגיד, אנחנו נמצאים ערב מלחמה. בפרק שעוסק בעולם האסלאם, יש לנו מאמר למשל של כריסטופר דקי, שטוען שהמלחמה נגד עיראק והפלתו של סדאם חוסיין, ואין הרבה שמפקפקים בכך שהצבא העיראקי מסוגל לעמוד מול הצבא האמריקני, הדבר הזה לא בא בחשבון, אם כי טרור ביולוגי ואחר יכול להביא לתוצאות נוראות מצידו של סדאם חוסיין כמובן. אבל הטענה היא שאחרי שסדאם חוסיין יופל, האזור כולו ייכנס לתקופה של אי שקט ובלגן מאוד קשה. לעומתו, בעמוד 46, באותו פרק, כותב ברנר לואיס, שהוא פרופסור לואיס, שהוא אחד מגדולי האיסלאמיסטים בעולם, יהודי בריטי, שהשפיע השפעה גדולה מאוד על עיצוב המחשבה המדינית של האדמיניסטרציה של בוש, והוא אדם בן 80 פלוס עם מרץ עצום, ואחד מהאיסלאמיסטים הבולטים הגדולים בדורנו שלא טרח להתאסלם, הוא נשאר יהודי טוב מה שנקרא, והוא זה שטען שהסכנה הגדולה למערב נובעת מן האסלאם הווהבי, הקיצוני מאוד שערב הסעודית מטפחת, והתפיסה הזאת שלו מוצאת יותר ויותר ויותר ביטוי בעיתוני המערב היום שעוסקים בזה בלי הרף, וגם השבוע עיתוני המערב עוסקים בנושא האסלאמי, הטרור האסלאמי הקיצוני בלי הרף. הוא טוען שאחרי שסדאם חוסיין יופל יש סיכוי שעיראק תהפוך למדינה מודרנית, מדינה שמתנהלת פחות או יותר על פי פרמטרים דמוקרטיים, אנחנו במזרח התיכון ולא צריך להיסחף, כן? אבל בוודאי שעיראק תהיה מדינה יותר, כך הוא מאמין, יותר מתונה ממדינות ערביות אחרות, ואולי היא תהיה בכל אופן בסיס להתמתנות באזור כולו. שתי דעות לגמרי מנוגדות, מעניין גם לקרוא את המאמרים האלה. אני חוזר ואומר, אנשים אינטליגנטים, סקרנים, שרוצים לקבל תמונת עולם טובה, צריכים לדעתי לשים יד על החוברת המיוחדת הזאת, הספיישל אישו 2003, זה נקרא, של Newsweek.
ואני מכאן עובר לעוד חוברת שלדעתי זאת חובה פשוט לשים על היד. כל מי ששולט באנגלית ורוצה לקבל תמונת עולם מעודכנת חייב לשים עליה את היד, וזוהי החוברת שנקראת העולם בשנת 2003 של האיקונומיסט הבריטי. בכל שנה הם מוציאים חוברת כזאת עם עדכונים מפורטים ותחזיות דמוגרפיות וכלכליות ואחרות לגבי רוב מדינות העולם, וחשוב מאוד להחזיק חוברת כזאת ביד כדי לדעת איפה אנחנו עומדים, כדי לקבל תמונת מצב. אני מתוך החוברת הזאת העליתי דבר מה שאני חושב שהוא מעניין, זו דעתי לפחות, ואני רוצה להביא את הדבר בפניכם. אני מחזיק ביד למעשה את שתי החוברות, את העולם בשנת 2002 ואת העולם בשנת 2003 של האיקונומיסט, ומה שאני רוצה להגיד הוא זה, אולי לפתיחה, הבעיה הדמוגרפית במזרח התיכון היא הבעיה, אין בכך שום ויכוח. אנחנו יודעים למשל שרצועת עזה היא המקום שבו הריבוי הטבעי הוא לא מן הגבוהים בעולם, הוא קרוב לוודאי הגבוה ביותר על פני כדור הארץ. והריבוי הטבעי הזה הוא מהווה בעיה פוליטית עצומה, ואין צורך להכביר כאן במילים. לעומת זה, אם אנחנו ניקח אזור כמו בנגלדש, שעד לפני לא יותר מ-6-7 שנים היה אחד מן האזורים שמבחינה דמוגרפית תססו מאוד, זאת אומרת, הריבוי הטבעי שם היה שוב מן הגבוהים בעולם, קרתה שם מהפכה, ולא רק בבנגלדש, באזורים רבויי אוכלוסין בעולם קרתה מהפכה מבחינה דמוגרפית, וככל שנשים זכו ליותר עצמאות, ככל שנשים זכו ליותר נישות כלכליות שבהן הן יכלו להפעיל את נאמר המחשבה והיוזמה הכלכליים שלהם או הכלכליות שלהם כדי לפתוח חנות פה ושם, לעשות איזושהי סוכנות להפצת אריגים או דברי סריגה או כל מיני דברים מן הסוג הזה, ככל שנשים במה שאנחנו נוהגים לקרוא בעולם השלישי קיבלו יותר שליטה על חייהן ועל כלכלת הבית, השליטה שלהן על רחמן, הרחם, גברה. והתוצאה היא ירידה תלולה ביותר בילודה באזורים כמו בנגלדש, שלמרבה התדהמה מתקרבת כבר לארצות מפותחות. הדבר הזה קרוב לוודאי מתרחש גם בארץ כמצרים. מדוע אני מגיע למסקנה הזאת? כי כשאני מחזיק ביד את חוברת העולם בשנת 2002 של האיקונומיסט, ואני מסתכל בעמוד 88 במזרח התיכון, אני מסתכל על מדינה כמו מצרים. מדינה כמו מצרים, התוצר הגולמי לנפש הוא 1,100 לשנה, כן? לנפש לשנה הוא 1,170 דולר, בהשוואה לישראל, שזה למעלה מ-17,000, 17,500. רק שתבינו במה מדובר, אבל תחזית האוכלוסייה שלה מדברת על כך האוכלוסייה תגיע בסוף שנת 2002 ל-71.1 מיליון בני אדם, למעלה מ-71 מיליון נפש במצרים, וזהו גידול מבהיל כמובן. אבל כשאני מתבונן באותה מצרים לשנת 2003, אני רואה שהתחזית מדברת על 68 מיליון בני אדם בלבד. זאת אומרת, יש כאן סטייה עצומה של 3 מיליון, והיא יכולה לנבוע בעיקר או אך ורק משינוי התחזית לגבי המגמה הדמוגרפית במדינה הזאת. אותו דבר נכון לגבי ירדן. אם אנחנו מסתכלים בספר השנה של האיקונומיסט לשנת 2002, אז אנחנו רואים שהתחזית לסיום השנה הזאת שבה אנחנו עומדים עכשיו הוא 7.1 מיליון בני אדם. למור, בפעם הראשונה בירדן יהיו יותר אוכלוסין מאשר בישראל, שלסיום אותה שנה מדובר כאן, התחזית מדבר על 6.5 מיליון בני אדם. אבל כשאני מסתכל בספר השנה של האיקונומיסט לשנת 2003, אני רואה שהתחזיות שונו באופן דרסטי. מדובר כאן על אוכלוסייה של פחות מ-6 מיליון. זאת אומרת שגם אם אנחנו נדבר על סטיות סטטיסטיות, וגם אנחנו נדבר על סטיות אחרות שנובעות מחישובים מתמטיים, עדיין מתבררת כאן מגמה ברורה לגמרי של
שינוי דמוגרפי או שינוי בדפוסי הילודה בשתי הארצות האלה. אין לנו כאן נתונים לגבי רצועת עזה או לגבי פלסטין, הן לא מופיעות כאן כמדינות, אם היו כמובן הייתי ממהר לומר לכם. אם ניקח לדוגמה את ישראל, התחזית כאמור לשנת 2002 היא 6.5 מיליון, וכאן התחזית היא לשנת 2003 מדברת על 6.7 מיליון. זאת אומרת, ישנו גידול והצפי היה נכון. לגבי מצרים וירדן, ישנן סטיות גדולות מאוד שהן אולי מבשרות את המגמה שאנחנו רואים אותה בבנגלדש ובמדינות כאמור רבויות אוכלוסין אחרות בעולם השלישי, שבה נשים זכו ליותר ויותר הכרה ומעמד, והתוצאה מן הדבר הזה הייתה ירידה באוכלוסייה. טוב, עכשיו אני רוצה לעבור לדבר מה נוסף. דבר מה נוסף. ואני מחזיק ביד את החוברת של National Geographic Adventure, וישנו ערוץ בטלוויזיה בשם Adventure, כמובן, אבל לא מעטים מאיתנו היו מאוד רוצים שהיופי הזה שאנחנו רואים בסרטי הטלוויזיה יעמוד לרשותנו גם על דפי נייר, והמסורת של National Geographic בחוברת הבת שלה, Adventure, הרפתקאות אם תרצו, שמורה כאן היטב, מפני שאיכות הנייר מאוד גבוהה, הצילומים, אין פשוט מילים לומר כמה שהדברים האלה יפים, ויש כאן מקומות שאפשר לטייל בהם. היום אנחנו לא כל כך נלהבים לטייל, אנחנו כולנו מקשיבים לחדשות ויודעים מה מתרחש בעולם הגדול, אבל בכל אופן יש כאן הצעות, 24 נקודות נסיעה גדולות שמציעים, שהן מהטובות ביותר, כל מיני הצעות כאלה ואחרות לטיולים, מלוות בצילומים נהדרים. מכל הדברים האלה אני רוצה להביא לכם משהו בעמוד 42, והדבר נוגע לגלישה בשלג. אני יודע שלא הרבה ישראלים עושים את זה, והשנה אני מניח, אני משער לפיתומי, שיהיו עוד פחות מאשר בשנים רגילות, ולא מן הטעם הזה שאנחנו, חלק מאיתנו, ובצדק, חושש לנסוע. ובכל זאת ישנם ישראלים שנוסעים, וגם אם יהיה השנה שלג, זה לא נראה שיהיה גשם אפילו, אבל מי יודע, יכול, פתאום אתר החרמון יכול להתמלא שלג, ואנשים יבואו גם לגלוש שם, ואז מתעוררת בעיית הבטיחות, ואנחנו רוצים כמובן לגלוש בשלג, להחליק בשלג, אבל לעשות את זה במירב הבטיחות. ולכן חלק מאיתנו נוטה, כדי לתת לנו אקסטרה בטיחות, לחבוש קסדת מגן, שזה נראה טוב וזה נשמע טוב, ואז אתה אומר לעצמך, באמת אני עושה הכל כדי להיות שלם. אבל בעמוד 42 כאמור בחוברת הזאת Adventure, ההצעה היא בדיוק הפוכה, ההצעה של המומחים לא להשתמש בקסדה, כי הקסדה רק גורמת לצרות. מדוע? קודם כל, הנתונים הם כאלה שבמשך שנה באתרי סקי בעולם ישנם בערך 16,000, סליחה, בארצות הברית, 16,000 אנשים שמגיעים למרפאות כתוצאה מהחלקה בשלג, מגלישה בשלג, כן, ממורד הגבעה או ההר, מפני שנקעו רגל, שברו יד, כל מיני דברים מן הסוג הזה. רק אחד, סליחה, יותר מ-16,000, אבל רק אחד מ-16,000 נפגעים באתרי סקי מגיע בשל פגיעה חמורה בראש. זאת אומרת שמבחינה סטטיסטית צריך לחשוב כמה וכמה פעמים אם אנחנו בכלל זקוקים לקסדת מגן הזאת. הדבר השני, ואני לא נתתי עליו את הדעת, הוא שבאופן פסיכולוגי, ברגע שאנחנו חובשים קסדה, אנחנו נוטים להסתכן הרבה יותר, מפני שיש לנו תחושה מזויפת של ביטחון, ואז אנחנו עושים דברים או מגיעים למקומות שלולי הקסדה או אלמלא הקסדה לא היינו מגיעים אליהם, והתוצאה יכולה להיות לא טובה עם הקסדה ביחד, יכולה להיות לא טובה. הדבר הבא הוא שאם אנחנו קונים קסדה לילד, אז הדבר הגרוע ביותר שאנחנו יכולים לעשות זה לקנות לו קסדה שהוא יגדל לתוכה. קונים לו קסדה בשלושה ארבעה מספרים יותר גדולים, בהנחה שבשנה הבאה הוא גם יבוא, ובעוד שנה אז זה יספיק לו לכמה שנים. זה הדבר הכי מטומטם שאפשר לעשות, כי קסדה צריכה להתאים בדיוק לראש. עכשיו, דבר נוסף בעניין הקסדה, יש כאן עוד כמה וכמה טיפים, באמת נסתפק בזה, הוא
והדבר נוגע לא רק לקסדות לגלישה בשלג, הוא שקסדה בנויה באופן כזה שהיא נועדה לקבל את המהלומה שהראש סופג, אבל החומרים שהיא מורכבת ממנה הם בנויים כך שהקסדה צריכה להתרסק או להיות מוכנה להישבר כדי לספוג את המהלומה באופן ישיר. זאת אומרת, אם היינו משתמשים בקסדה מפלדה שלא הייתה בשום פנים ואופן נזדקת או מתפוררת, אז המהלומה הייתה עוברת לגולגולת, ואת זה אנחנו לא רוצים. ולכן הקסדות היום בנויות בצורה כזאת שהיא חוטפת את המהלומה, ואז או שהיא מתפוררת או שהיא נמצאת במצב שמבחינה מולקולרית המבנה שלה הוא כזה שעוד מכה והיא מתפוררת, כדי לחלק את המהלומה על פני כל הגולגולת, כדי שהיא לא תעבור לראש עצמו. המסקנה מכל הדברים האלה היא שאחרי תאונה שבה הקסדה קיבלה מכה גדולה, אפילו חזקה, אפילו אם הקסדה שלמה, לזרוק אותה ולקנות חדשה. מפני שהיא כבר לא תעמוד במבחן אם חס וחלילה בפעם הבאה אנחנו נחטוף מהלומה מן הסוג הזה. טוב, אנחנו עדיין בענייני היום, ואני עובר, לגמתי קצת מים ברשותכם, אני עובר לחוברת ניוזוויק של 9 בדצמבר, ו... מה לעשות, העולם עסוק בטרור, וזהו נושא, הסיפור במומבסה עורר שערה עצומה בכל העולם, בעיתונות האמריקנית, בעיתונות האירופאית, כמותה לא ראיתי כבר הרבה זמן. באיזושהי נקודה זה נגע בעצב הרגיש ביותר של האירופאים ושל האמריקאים. למור, נכון, זה היה מלון בבעלות ישראלית, נכון, נהרגו כמה קושים, סליחה על הביטוי, וכמה ישראלים, ולא אירופאים, כן? אבל יחד עם זה, פתאום ישנה כאן איזושהי הצטברות של תובנה שאנחנו הבאים בתור, שהדבר הזה יכול לקרות לכל אחד מאיתנו, ושלמעשה אין מקום בטוח לא לתייר ישראלי ולא לתייר אוסטרלי ולא לתייר אמריקני וגם לא לתייר בלגי או צרפתי, ואני בכוונה משתמש במילה בלגי כי אנחנו מיד נגיע גם לזה, ונראה שהבלגים האלה יש להם הרבה מאוד בעיות שגם אנחנו עומדים מולן, ואנחנו בהמשך נראה למה כוונת הדברים. מכל מקום, כאן עוד פעם במאמר מוסגר אני חייב לציין בנושא הפוטוג'ורנליזם, אותם דברים שהם כאילו בין השורות. במלון במומבסה אנחנו רואים חלקי גופות, ואנחנו רואים גופות מרוטשות ואנשים מתים שוכבים אחד על השני. אילו הנפגעים היו אירופאים, העיתונים באירופה ובארצות הברית לא היו מראים את הצילומים האלה. לא היו מראים. כי הם לא מראים צילומים כאלה כשזה מדובר באירופאים. כשמדובר בפלסטינאים, כשמדובר בישראלים, כמובן כשמדובר בקושים במומבסה, אין בעיה, אפשר להראות את ערימות הבשר הקרוע הזה. אין שום בעיה. זה דבר שכדאי מדי פעם לתת עליו את הדעת, כדי שנדע בדיוק מנקודת מבטה של אירופה והעולם החופשי, איפה אנחנו עומדים. לא מרים ישראלים שם, אבל קושים מרים. רוב הנפגעים היו אגב באמת קושים שהיו שם במומבסה, והענות שלהם למשל כאן בניוזוויק אנחנו רואים מישהו עומד ובוכה כאן בבכי קורע לב בקניה שם לאחר ההתקפה. לא נחמד, ממש ממש לא נחמד. יש לנו כאן מאמר, אתם בוודאי לא כולנו יודעים את זה, אבל המאזינים הקבועים לתוכנית יודעים את זה, בוודאי קורא ניוזוויק יודעים את זה. העורך הראשי של ניוזוויק מזה זמן מה הוא אדם בשם פריד זכריה, והוא ערבי, הוא מוסלמי, אבל הוא מאוד מודרני, הוא מאוד מאוד מתון, והוא כמובן עורך ניוזוויק, לא הייתם מצפים שזה יהיה שייך יסין או משהו כזה, אבל לא, אבל הוא מביע כאן את דעתו בנושא כמובן האיסלאמי, והוא נותן לנו בעמוד 17 את מאמר המערכת של העורך ובמדור World View, וזהו מאמר מאוד מטריד, מפני שמה שהוא בא להגיד שבאופן פרדוקסלי, מפני שנאמר מדינה כמו ישראל למדה להתגונן יותר ויותר ויותר ולהגן על מקומות רגישים ומקומות מרכזיים, והיום מאוד קשה לחדור אליהם, זה לא בלתי אפשרי, אבל זה מאוד קשה, צריך להביא בחשבון שהסיכוי לא גדול והמחיר עלול להיות גבוה,
אז הטרוריסטים וארגון אל-קאידה בראשם בוחרים מטרות יותר ויותר רכות. הוא נותן לנו דוגמה, ישנם בעולם 300 אלף בתי מלון. 300 אלף בתי מלון. נו, לך תגן על 300 אלף בתי מלון. איך אפשר לעשות את זה? והואיל וכאן המערכת הביטחונית של ארצות המערב וישראל, כן, שהיא חלק מהן כמובן, הולכת ומתארגנת, הולכת ומתגבשת, אז באופן טבעי ארגוני הטרור ואל-קאידה בראשן מחפשים מטרות יותר ויותר רכות, והוא נותן כאן דוגמה, הטילי סטרלה האלה שנורו במטרה להפיל את מטוס ארקיה, ודרך נס לא פגעו במטוס, אלה טילים בני 30 שנה. הם נמכרו על ידי כל מיני חוגי פושעים באוקראינה או במקומות אחרים בעולם התחתון. אוקראינה בכלל, המערב היום רותח עליה, מסתבר שהיא מכרה לי רק ציוד רדאר מאוד מאוד מתקדם, והדבר הזה עוד יעשה צרות צורות לחיל האוויר האמריקני כשתפרוץ המלחמה, והאוקראינים גם שיקרו בנושא הזה. אז לך תדע מאיפה, מכל מיני ארגונים, מהמחנות שהתפוררו באימפריה הסובייטית לשעבר, הטילים האלה הגיעו בסופו של דבר לקניה, ושם הם נורו, וקרה מה שקרה. אלה טילים בני 30 שנה. אז שואל בצדק אמור, פריד זכריה, למה הטילים האלה לא נורו נגד אווירונים אזרחיים לפני 10 שנים, או לפני 20 שנה, או אפילו לפני 5 שנים? מפני שחוקי המשחק היו שונים. חיפשו לתקוף מטרות צבאיות, חיפשו לתקוף שגרירויות, חיפשו לתקוף מטרות מאוד בולטות כדי שיפגעו פחות אזרחים, אבל יהיה רעש גדול בעולם. הועיל והמטרות האלה הופכות להיות יותר ויותר מוגנות, אז היום כבר לא בוחלים באמצעים להרוג ילדים, נשים, אין שום בעיה, כל דבר שאפשר להרוג, קדימה. אז התוצאה היא שבעיית הטרור, לדעתו לפחות, רק הולכת ומחמירה. עכשיו, דיברנו מקודם על הבלגים. אמרתי לכם, לא בכדי, אני בכוונה הזכרתי את השם של הבלגים, והסיפור מופיע גם בניוזיק השבוע, הוא מופיע לא רק בניוזיק, הוא מופיע גם באיפה? באובזרבר הלונדוני. סיפור גדול. והסיפור מתחיל בזה שבאנטוורפן ישנו איזשהו רובע, ובעצם באובזרבר מתחילים לספר את הסיפור בצורה קצת מצחיקה, והם מספרים לנו על השתוללות, על מהומות קשות מאוד באחד הרבעים של אנטוורפן. מכונית עוברת במקרה במקום, היא נתקלת במטר אבנים, מרוסקת כמעט לגמרי, הנהג באור שיניו מצליח לצאת משם, ואז העיתונאי אומר לנו, אתם בוודאי חושבים שזה רצועת עזה, או שזה הגדה המערבית, או שזה לוס אנג'לס בימים הטובים שהיו השתוללויות. לא, חברים, זאת אנטוורפן. והמהומות הן מהומות של מוסלמים בתחילת הרמדאן, באנטוורפן. מדוע יש כאלה מהומות? מפני שבתחילת הרמדאן איזשהו מטורף ששייך ל-white supremacy, לעליונות הלבנה או משהו, ירה בערבי והרג אותו באנטוורפן. והתחילה השתוללות עצומה. זה התחיל כהפגנות שקטות, מספר לנו גם ניוזוויק וגם האובזרבר, אבל זה מהר מאוד יידרדר למהומות קשות, מפני שנכנס לתוך התמונה אחד בשם דייב אבו ג'אז'ה. עכשיו, מי הוא דייב אבו ג'אז'ה? שתבינו מי זה הצאצקי הזה. הוא עד גיל 19 היה בלבנון, והוא נלחם בישראלים. כל זה אני לומד מהעיתונים האלה. ועשה הרבה דברים נחמדים מן הסוג הזה. ואז הוא היגר לבלגיה, והפך להיות אזרח בלגי, והוא הנשיא של מה שנקרא Arab European League, הליגה הערבית האירופאית. והיום הוא בא ואומר, חברים, אנחנו כאן בזכות ולא בחסד, אני אזרח בלגי, ובלגיה שייכת לי לא פחות מששייכת לבלגים האחרים. ישנם היום באירופה, הוא אומר, ישנם היום באירופה כ-17 מיליון מוסלמים, והמוסלמים האלה רוצים לחיות בזהות לאומית שלהם, ביחד עם מדינה, פדרציה מוסלמית ערבית במזרח התיכון. אני מניח אחת כזו שלא תכלול את ישראל, לא צריך להיות גאון גדול כדי להבין את זה. הוא דרש שהערבית תהיה שפה רביעית בבלגיה, ביחד עם הפלמית והגרמנית והצרפתית, שהן שלוש השפות הרשמיות בבלגיה. ובקיצור, הבלגים היום
מסתכלים מבוהלים במה שקורה, הוא זה שנכנס מיד אחרי הרצח של הערבי בתחילת הרמדאן ועורר את המהומות העצומות האלה שהביאו לכך שממשלת בלגיה נצטרכה להביא כוחות מיוחדים כדי לדכא אותם בעיר אנטוורפן בבלגיה. והיום הבלגים, ולא רק הבלגים אלא גם הצרפתים והאירופאים האחרים שואלים את עצמם מה יהיה, לאן הבאנו את עצמנו. הם מודאגים, מודאגים מאוד, וזאת אולי אחת הסיבות שהם הם רואים בדאגה כל כך גדולה את מה שקרה במומבסה למשל, בקניה. אז אנחנו קוראים מאמרים, כן, הישראלים לא בסדר, ובאמת הם כובשים את הפלסטינאים, וכן הלאה וכן הלאה, כל הדברים הרגילים שאנחנו צריכים לשמוע עליהם. אבל יחד עם זה, הפונדמנטליזם המוסלמי והקיצוניות האסלאמית, אין להם הרבה. אם הסכסוך כאן, הם ישות בפני עצמה, והדבר הזה עלול, זה בא לידי ביטוי בעיתונות אירופה וארצות הברית השבוע, ביתר חוזקה, זה כבר הרבה שבועות, מאז ה-11 בספטמבר 2001, זה עלול להביא להתנגשות בין התרבויות, בין התרבות האירופאית, נוצרית, חילונית, לבין העולם האסלאם. בעיה מאוד קשה. אולי נניח קצת לנושאים הקשים האלה ונעבור לנושאים אחרים, אחר כך נחזור ונראה מה יש לנו כאן, אבל אני מתבונן בשעון ואני רואה שהשעה היא כבר 9:30. נכון יוסי, גם אצלך? אז אולי נשמע כמה צלילי מוסיקה ואחר כך נשוב לענייננו. אני בינתיים מארגן כאן כמה קטעי עיתונים מהרמות האלה שישנם על השולחן. מה נשמע? נשמע אם כך... נשמע אני אקח קטע מאת אריק קוטס שנקרא By the Sleepy Lagoon, אצל אם תרצו הלגונה המנמנמת, ואחר כך נשוב לענייננו, אבל אני רואה שאני לא יכול להפעיל את זה מפני שהמכונה לא מסכימה לעבוד. לא יודע למה, אבל המכונה לא מסכימה לעבוד, אז אני אבטר עליה ונעבור למשהו אחר. מה יהיה המשהו אחר? סטפן גרפלי, זה נחמד מאוד, מתוך תקליטור בשם The Best of Jazz, סטפן גרפלי, You took advantage of me, את ניצלת אותי או משהו כזה, ואחר כך נשוב לענייננו. כאן, על שולחן המערכת, בין המבחנות ובין השורות, מדע וחברה בעיתונות העולם, היו עמנו. Thank you.
כן, ואנחנו שווים לענייננו, וכאן אני רואה ידיעה מעניינת מהדיילי טלגרף, שמלמדת אותנו שקשה, קשה מאוד להתמודד עם, עם, עם הטבע, עם Mother Nature. במה מדובר? ישנה חברה בשם טסקו, והיא חברה שמעבירה מוצרים חקלאיים מכל מיני מקומות בעולם, לכל מיני מקומות בעולם, בין היתר מקליפורניה לבריטניה, וענבים בין היתר. בקליפורניה, ששם ישנם ענבים טובים, ואנשים קונים אותם גם בבריטניה או מדוע לא. והסיפור מספר על כמה וכמה אנשים בבריטניה שלקחו אשכול ענבים כזה, ורחצו אותו מתחת לברז, ככה כדי לשטוף אותו ולהגיש למשפחה, ואז מבין הענבים יצאה אלמנה שחורה. הכביש מאוד מסוכן, יש לו סימנים ברורים, סימנים אדומים ברורים על ה... על הטוסיק, והערס של הכביש הזה הוא פי 15 יותר חזק מאשר של צפה, למשל. כמובן שהכמויות יותר קטנות, אבל אדם בעל רגישות אלרגית יכול בהחלט לקבל שוק אנפילקטי ולמות מהאלמנה השחורה. זה לא חייב להרוג כל אחד. צריך להסביר את זה. בכל מקרה, הכאבים הם נוראים, וזה משהו מאוד לא נחמד. והשאלה שנשאלה היא, איך לעזאזל הגיעה האלמנה השחורה לענבים באנגליה שהגיעו כל הדרך מקליפורניה? מה שמסתבר הוא שטסקו נשמעת לצו ה-environmentalists, לצו אנשי הסביבה, ומשתמשת בפחות ופחות חומרים קימיים בריסוסים. הענבים הם טבעיים, הואיל ויש פחות ריסוסים, אז כל מיני יצורים הם מוצאים שם תנאים מאוד טובים במחיה, כולל אלמנות שחורות. זהו, זה הסיפור. סיפור אחר נוגע למחלת הפרה המשוגעת, למעשה לווריאנט שלה, שנקרא יעקב קרויצפלד דיזיז, או קרויצפלד יעקב, CJD, קרויצפלד יעקב דיזיז, מחלת קרויצפלד יעקב, זה על שמם של החוקרים שגילו אותה לראשונה, וזוהי מחלה שמתאפיינת בכך שהמוח מתמקמק והולך בעקבות פגיעה או התפשטות של פתוגנים שנקראים פריונס. אלה לא חיידקים ואלה אינם וירוסים, אלה הם פרוטאינים, חלבונים, הרסניים, שלא הכל עוד ברור מסביבם, לא הכל ידוע איך הם בדיוק פועלים. מה שידוע לבטח הוא שבניגוד לווירוסים או חיידקים, הם עומדים גם בטמפרטורות רתיחה, והם עומדים גם בהתקפה של חיטוי כימי. זאת אומרת, אם ניתחנו אדם שלקה במחלת יעקב קרויצפלד ואת כלי הניתוח חיתנו או הכנסנו למים רותחים, אין שום ערבות לכך ששימוש חוזר בכלי הניתוח לא ידביק אדם בריא, רק שתבינו במה מדובר. זוהי מחלה שבבריטניה לפחות הרגה עד עכשיו 117 אנשים, 11 אנשים נוספים חולים בה וממתינים למותם לגודל הצער, מפני שאין למחלה הזאת מרפא. עכשיו, דיברנו על המחלה הזאת באריכות לפני די הרבה זמן, אולי בקצרה רבה נזכיר במה מדובר. זוהי מחלה איומה ונוראה שהיא מעשה ידי האדם להתפאר. כמובן, המקור הוא בעלי חיים. כמו איידס, זה קפץ מבעל החיים אל האדם. איך זה קפץ? פרות שנוגעו במחלת הפרה המשוגעת, כמובן שהפרות האלה הושמדו, אבל לא כל פרה חולה מזהים אותה, וישנן פרות, ישנם בעלי חיים, צון, חזירים וכן הלאה, שמגיעים לבתי המטבחיים במיליונים, כדי להסביע את רעבונם את רעבונו של בן האדם. עכשיו, מה שנהגו לעשות עד עכשיו, והיום אומרים שכבר לא עושים, הוא שאת כל השיירים מבתי המטבחיים, הקרביים, האור, הטלפיים, כל החלקים הלא אכילים, נגרסו במכונות, הפכו לאבקה עשירה בפרוטאינים, הורבבו במספו וניתנו בחזרה לבהמות המסכנות. זאת אומרת, הפרות אכלו את אחיותיהן, אם תרצו, ככה באופן קצת פואטי. אז הפואטיקה בצד, אבל באו וירולוגים, באו מומחים למגפות והזהירו את הממשלה, ממשלת בריטניה, הדבר הזה גם היה בארצות הברית, אל תעשו את זה. מפני שאנחנו יודעים שהחברות מרוויחות הרבה מאוד כסף מהשיטה הזאת, אבל אם אחת הפרות תהיה נגועה באיזשהו פתוגן שאנחנו לא מכירים,
הוא יעבור לפרות הבריאות דרך המספור והתערובת הזאת שאתם נותנים, ואז אנחנו נאכל אותו, וזה יעבור, עלול לעבור לאדם ולהתחיל להתפשט. לא on behold, תראו מה שקרה. המדענים צדקו, לא פעם ראשונה שהם צודקים, אבל פוליטיקאים הרי לא נוהגים להקשיב להם, או מפני שהם פוליטיקאי חי את תקופת, או את טווח החיים הפוליטיים שלו, או מפני שפוליטיקאים, אנשים שנושאים מדעיים, לא נקלטים להם מהר בראש. אנחנו מכירים את הסיפור הזה, והוא קיים בכל העולם. לא הקשיבו להם, וקרה מה שקרה. היום באים המומחים האלה ואומרים, נכון, המספרים עדיין מאוד קטנים, אבל בפוטנציה כל אדם צריך להיבדק, מפני שהיו הרבה מאוד פרות שחלו במחלת הפרה המשוגעת, ואנחנו חוששים מאוד שהווריאנט הזה של מחלת הפרה המשוגעת, למור, הקרויצפלד יעקב דזיז, או מחלת קרויצפלד יעקב, מקננת בבני אדם, הפריונים האלה כבר נמצאים בדמם, או בגופם, או במוח, או איפה שהם נמצאים, במספרים הרבה הרבה יותר גדולים ממה שסברנו עד עכשיו, ולא מן הנמנע שב-20 השנים הבאות, למעלה מ-100 אלף בריטונים ימותו כתוצאה מן המחלה הזאת. כדאי עכשיו להתחיל להיבדק. מדוע להיבדק? לא שיש תרופה למחלה, יש כמה ניסויים שעושים בדרך, אבל כרגע אין שום דבר שיכול להציל אדם שנוגע במחלה הזאת, אבל לפחות אם אנחנו יודעים מבעוד מועד שאדם נוגע במחלה והפריונים האלה נמצאים בגופו, אז אנחנו נדע איך להשתמש איך להיזהר, זאת אומרת, אם האדם הזה עובר ניתוח, את כלי הניתוח אחר כך יש להשמיד, אי אפשר להשתמש בהם הלאה. ואידך זיל גמור, כמו שאומרים. סיפור נוסף, והוא מחזיר אותנו לימים אלה, לבעיות שאירופה מתעוררת עליהן עכשיו עם הקהילה המוסלמית הגדולה שבקרבה, והיא שרוצים להעביר היום חוק. שר הפנים הבריטי, דייוויד בלנקט, רוצה להעביר חוק בפרלמנט, ולפיו אנשים ממוצא מוסלמי בבריטניה שיקחו את הילדה מחוץ לבריטניה כדי לעבור מילת נשים ויחזרו לבריטניה יהיו צפויים למאסרים ולכנסות וכן הלאה, יעמדו לדיל פלילי על חבלה בגוף. עד היום החוק לא מאפשר את זה, לא מאפשר את האנישה הזאת, למרות שבבריטניה מילת נשים היא אסורה והיא עבירה פלילית על פי החוק. מה שמוסלמים רבים עושים, הם לוקחים את הילדה בת ה-6-7 למצרים, גם שם זה אסור על פי החוק, אבל שם המשטרה לא כופה את הדחיקה הזאת, או מקומות אחרים, ומקיימים בה את ברית המילה, למור את קריטת הדגדגן, ויש שלושה סוגים. הסוג האכזרי ביותר כולל קריטה מלאה של הדגדגן עם השפתיים הפנימיות, דברים נוראים שקשה לתאר אותן. והעיתון, אני מצטט כאן מתוך האובזרבר הלונדוני, מדבר על המנהג הברברי הזה, הברבריק פרקטיס. לא קל להיות מוסלמי בימים אלה בבריטניה, להיות מוסלמי בכלל בארצות המערב. ההתקפות עליהם הולכות וגדלות. אני חוצה את האוקיינוס ועובר ל-USA Today. יש לנו כאן נתונים של ה-FBI שמראים לנו שפשעים שנקראים hate crime, זאת אומרת פשע של שנאה, פוגעים באדם לא מפני שרוצים לחטוף לו את הארנק והוא התנגד אז הוא קיבל אגרוף או סכין כי רצו מאוד את הארנק, אלא תקפו אותו מפני שהוא נראה זר. זה נקרא hate crime. ואנשים ממוצא מזרח תיכוני, אנשים ממוצא ערבי מוסלמי, כמעט ולא היו נושאים או מושאים למתקפות בארצות הברית עד ל-11 בספטמבר 2001. ומאז המספרים עלו בצורה מבהילה. אם בשנת 2000 היו בסך הכל בכל ארצות הברית דווחו לפחות ל-FBI 28 תקיפות ספציפיות מן הסוג הזה שנקרא hate crime, בשנת 2001 זה כבר עלה ל-481 מקרים, שזה עלייה של 1,600%. והמספרים הולכים ועולים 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 כל הזמן. אנחנו גם קראנו בעיתונים, היה לזה ביטוי גם בעיתונים אצלנו, על כך שהנשיא בוש באמת אומר, הדת המוסלמית היא דת סובלנית, ואנחנו צריכים להתנהג בסובלנות ובאהבה לקהילה המוסלמית בארצות הברית. יש היום 7 מיליון מוסלמים בארצות הברית, ב-1970 היו 400,000, רק שתבינו את הגידול הפנטסטי הזה. האנשים שסובבים את בוש באים ואומרים, זה לא בדיוק כך.
זה לא בדיוק כך, אין צורך לחלק יותר מדי מחלמאות לקהילה המוסלמית, מפני שהאיסלאם יש לו גם ביטויים מאוד קיצוניים, מלאי שנאה, ואנחנו חייבים להתגונן. הוויכוחים האלה נמשכים כל הזמן. מכל מקום, הסיפור הזה הוא סיפור קשה, והוא הולך ונמשך, ועוד נדבר עליו בלי סוף. נעבור לעניינים קצת שונים, מערבבים כאן את הדברים. מומחה בריטי מאוד ידוע לנושאי מחלות לב, התקפי לב, קרדיולוג מאוד ידוע, הרצה, מספר לנו הדיילי טלגרף מיום שלישי, השבוע, הרצה ב-European Congress, בקונגרס האירופאי, על בריאות מינית. ושמו של המומחה גראם ג'קסון, והוא מסיינט תומאס הוספיטל בלונדון, והוא העלה בהרצאה שלו נתונים של מחקר שהראו שגברים שמקיימים מקיימים פעילות מינית מחוץ למסגרת הנישואים חשופים הרבה יותר להתקפי לב מגברים ששומרים אמונים לנשותיהם. לא מדובר בנשים, מדובר כאן בגברים, ו הוא מביא נתון מאוד מעניין, הוא אומר ב-75% מן המקרים שבהם גבר הלך לעולמו תוך כדי מגע מיני, המגע המיני הזה היה או בחיקה של נערה מזדמנת, או בחיקה של מאהבת, או לא בחיקה של האישה. תהיינה הסיבות אשר תהיינה, אז הנתון הזה הוא נתון מאוד מעניין, שכדאי לתת עליו את הדעת. אם אנחנו עוסקים במחלות לב, אז אני כאן עובר מאיפה הבאתי את הנתון הזה? מהדיילי טלגרף, כן, של 4 בדצמבר, אז אני כאן עכשיו קופץ ל-USA Today של תחילת השבוע, וכאן יש לנו תוצאות של מחקר שעקב אחר 83,000 אחיות במשך 16 שנה. אז אני כבר אומר לכם שמחקר סטטיסטי בהיקף כל כך פנטסטי לאורך כל כך הרבה שנים, הוא מחקר שהמשמעות הסטטיסטית שלו היא הרבה יותר חשובה. אתם צריכים להבין את זה. והמחקר הראה בוודאות מוחלטת שנשים שצרכו אגוזים או כף של חמאת בוטנים אחת ליום, חופן אגוזים או חמאת בוטנים, לפחות 5 פעמים בשבוע, היו ב-20% פחות חשופות לסוכרת טייפ 2, הסוכרת שתוקפת אותנו בשנים יותר מאוחרות. וזהו מחקר שכאמור עקב אחר 83,818 נשים בגילאי 34-59, ועקב אחריהם במשך 16 שנה, והנתונים מראים את זה שחור על גבי לבן. לא חשבו עד לאחרונה שאגוזים זה דבר כל כך טוב לבריאות בגלל השומנים שישנם שם, אבל היום כבר ברור לרופאים שהשומנים האלה הם איך נקרא להם בלשון עממית, הם שומנים טובים, טובים מאוד אפילו. אז תחשבו על זה ותראו מה אתם יכולים לעשות בנושא. סיפור אחר לגמרי, אני רוצה להביא לכם כאן סיפור גם מהדיילי טלגרף. יש לנו כאן סיפור, הוא לא מוזר, אבל הוא ללא ספק מעניין. מדובר כאן בשלושה אחים, בני 14, בני אחד בן 14, אחד בן 15 ואחד בן 17, שהם מבריטניה, כן? בריטים, אני חייב לומר לכם, הצילומים שלהם מופיעים בעיתון, הם לא נראים ממוצא מזרח תיכוני, הם לא נראים כושים, הם לבנים טובים. צריך גם את זה לומר. והשלושה האלה הם פגע רע. הם הטילו אימה על השכונה שלהם בדורסט שם, הם עשו, לא, בדארטפורד, כן, זה לא משנה, באיזושהי עיירה בבריטניה, הם עשו נזקים שלא יתארו, היו הורסים מכוניות, פורצים, מכים, מתעללים בסקנים, הם עשו כל מה שהם רוצים, הם היו מכת השכונה, כל אחד מהם היה עם עשרות תיקים. ועכשיו הם נידונו לעונש הבא, תקשיבו לזה, עובר חוק חדש בבריטניה, והחוק הזה נקרא Anti-Social Behavior, החוק להתנהגות בלתי חברתית,
והחוק הזה אומר דבר מאוד פשוט. הם קיבלו עד יומם האחרון עונש שבאזור מגוריהם, אם הם עושים את העבירה הכי קלה, גנב בקבוק קוקה קולה מן החנות, לא יותר, הם נכנסים לחמש שנים בצוהר. בלי להתחשב בגיל, בלי להתחשב בשום דבר, אין לשופט שיקול דעת, שום דבר, חמש שנים בפנים. ואת החוק הדרקוני הזה העבירו בבריטניה באחרונה. אם אתם זוכרים, הבאנו לכם כאן מאמר בתוכנית הזאת, אם זה היה מלאקספרס או לפואן, כבר אינני זוכר, על, על, על חוקים דרקוניים שעכשיו מתכננים אותם בצרפת, על ילדים מתפרעים בבתי ספר, ילדים שלא ניתן לשלוט בהם, וברוך השם, במרכאות כפולות ומכופלות, אנחנו מכירים לא ילד אחד ולא שניים כאלה, שבסופו של דבר הם יילקחו למחנות לחינוך מחדש. אני לא השמעתי שום מילה אחרת, אמרתי מחנות לחינוך מחדש. לא זו בלבד שיילקחו למחנות האלה, אלא שהביטוח הלאומי שההורים זכאים לו בגלל אותם ילדים יילקח מהם. ההורים לא יקבלו את הביטוח הלאומי. תהיה ענישה שתעניש גם את המשפחה. זוהי החמרה דרקונית והיא תוצאה של החמרה קשה מאוד בפשיעת נוער, מה שנקרא juvenile delinquency, ולא מדובר רק בנוער, אלא מדובר בנערים ונערות. יש גם פשיעה גואה בצרפת, בבלגיה, בבריטניה, באירופה בכלל, של נערות עברייניות שמתגודדות בקבוצות ועושות מעשים שפשוט לא מתקבלים על הדעת, והחוק מתחיל להתאים את עצמו להתנהגות הזאת. אני עדיין עם הדיילי טלגרף, וכאן הם מספרים לנו על כך שממשלת בריטניה עומדת לפרסם בקרוב נייר עמדה, היא חוקרת במרץ תופעה שלא הכירו בעבר, והתופעה הזאת היא שיותר ויותר בריטונים שיכולים להרשות לעצמם, כמו בארצות הברית, מסתגרים בתוך גטאות, זאת אומרת שכונת יוקרה עם חומות גבוהות ושערים ואנשי ביטחון, ואתה לא יכול סתם כך, בא לך להיכנס לשכונה, לעשות ביקור ולעשות טרור ולנקב צמיגים, מי אתה, מה אתה, מי אבא שלך, מי אמא שלך. אתה לא יכול סתם להיכנס לשכונה, והדבר הזה בא על רקע העובדה ש-15% מתושבי האיים הבריטים חיים בגטאות. גטאות, זאת אומרת, גטו של כושי מג'מייקה, גטו של מוסלמים, גטו כזה, גטו כזה. עצם המילה גטו, המשמעות שלה היא כישלון, כשל של המערכת באינטגרציה חברתית. זאת אומרת, קבוצה אתנית שמסתגרת בשכונה מסוימת, ואם אתה מקבוצה אתנית אחרת, stay away, אל תיכנס לשם בכלל, כי אין לך מה לעשות שם. אז זה סיפור נוסף שרציתי להביא לידיעתכם, ועוד סיפור הוא ש-200,000 תלמידים בבריטניה לא מסוגלים, בגיל שבע לא מסוגלים לקרוא. עדיין לא מסוגלים לקרוא. פשוט לא יתואר. בעניין הזה אני רוצה לספר לכם על קריקטורה. ישנו בבריטניה, ישנו גוף. והגוף הזה נקרא Broadcast Advertising Clearance Center. זאת אומרת, האכיפה היא לא המילה הנכונה, Clearance, זאת אומרת, מרכז המסלקה הארצי של פרסומת שבשידור. זאת אומרת, זה גוף שמחליט אם פרסומת מסוימת בטלוויזיה או ברדיו היא פרסומת ראויה או לא ראויה. יש גוף כזה, לא תאמינו. ומדובר כאן בחברה של תחנה של ITV שיוצרת קומדיות באנימציה למבוגרים וכן הלאה, גם לילדים, to DTV. והם יצרו שתי בדיחות באנימציה בטלוויזיה ששתיהן נפסלו על ידי המרכז הזה, למרכז המסלקה הזה לפרסומות בטלוויזיה בבריטניה. משהו שדומה אולי לצנזורה אצלנו, אינני יודע, אינני בטוח. אחת הבדיחות מראה את דייוויד בקהם. דייוויד בקהם הוא גיבור לאומי בבריטניה, והוא שחקן כדורגל, ואשתו הייתה זמרת ידועה וכן הלאה, והוא עובר על רשימת המתנות לקריסמס, הקריסמס מתקרב, ואז הוא שואל את אשתו, תגידי לי, איך מעיתים DVD? זאת הבדיחה, בדיחה אחת. פסלו את זה, כי
מבחינת המבקרים זוהי פגיעה ואלבון בבקאם. הבדיחה השנייה מראה את בוש, והאירופאים מאוד לא מחזיקים מבוש, הם מחזיקים מאוד מעצמם וחושבים שבוש הוא לא אדם חכם באופן מיוחד. הוא מקבל גם מתנה לקריסמס, הוא מקבל קלטת וידאו, ואז הוא הולך ומכניס אותה לטוסטר, ואז הטוסטר מעלה עשן כמובן, הוידאו נשרף, הוא מבסוט. גם את הדבר הזה פסלו, רק שתהיו בתמונה. אגב, אחת העוזרות של ראש ממשלת קנדה בכינוס שהיה בקנדה בזמן האחרון קראה לבוש מורון. מורון זה חמור או טמבל או משהו כזה, והיא אמרה את זה בלחישה, אבל היא אמרה את זה בקרבת המיקרופון באחת הבמות. אתם יודעים איך זה קורה, המיקרופון היה פתוח, היא נאלצה להתפטר. האירופאים, יש כמה מאמרים, האירופאים גם, בייחוד הצרפתים, הם מחזיקים בסי בעניין הזה, חושבים שבוש הוא אדם מאוד לא מתוחכם. יחד עם זה, אני חייב לומר לכם, יחד עם זה יש לא מעט אינטלקטואלים מן השורה הראשונה, גם בצרפת וגם בבריטניה ואירופה בכלל, שבאים ואומרים, אנחנו האירופאים עם הליברליות התמימה הנאיבית שלנו כבר לא רואים את תמונת העולם נכוחה. ומי שרואה אותה קראו לוודאי זה בוש ולא אנחנו, ואין סיבה ללעוג לו, מפני שבסופו של דבר ההיסטוריה תשפוט אותנו לחומרה ולא אותו. גם הדבר הזה מופיע בעיתונות הבריטית, יש לציין את זה. אבל ככלל קשה לומר שהנשיא בוש נהנה ממעמד מי יודע מה טוב מבחינה אינטלקטואלית בקרב חוגי אירופה. יש לנו כאן מאמר מלמונד על ערבי מרוקאי שכבר 27 שנים חי בכפר בשם קוט דירון בצרפת, והוא שם פועל ועוסק בכל מיני מלאכות. הוא התחיל בתור בנאי, ואחר כך שם ענף הבנייה נכנס למשבר, ואז מבנייה הוא עבר לטיפול בגפנים, והוא כבר 27 שנים מטפל בגפנים במחוז שלו, למרות שהוא מוסלמי ידוק, ואשתו הצטרפה אליו, ולילדים שלו לא נתנו לבוא. לילדים שלו, למרות שהוא חסך הרבה כסף, יש לו כבר 3 דירות במרוקו, לילדים שלו שרצו לבוא לצרפת להתחנך לא נתנו לבוא. הוא אזרח ממדרגה שנייה, אם כי כשהוא יצא לפנסיה הוא יקבל ביטוח לאומי מצרפת, מהממשלה, מהמדינה בעצם, הוא לא זכאי להצביע. סיפור על, על, על כך שצרפת זקוקה להם, לערבים המוסלמים, והם שם, אבל ברוב המקרים הם לא אזרחים במדרגה ראשונה, והבעיות הן בעיות, כפי שראינו על פי מה שקורה בבלגיה ובמקומות אחרים. זמננו תם, גבירותיי ורבותיי, לא ניפרד לפני שאזכיר לכם שהחלק השני של התוכנית ישודר מחר בחדר הזה ובתדר הזה, מיד אחרי חשות השעה 9, כאן ברשת א', כמובן בין המבחנות ובין השורות, מדע וחברה בעיתונות העולם. תודה לרשת סטימצקי על עיתונאיה, תודה ליוסי קרדי הטכנאי שלנו, אני יצחק נוי. שיהיה לנו הרבה שקט והרבה נחת והרבה הרבה טוב מכל דבר. למה לא? מגיע לנו. שבת שלום.